Record. בואי אלבי, בואי. עכשיו זה וידאו, אמא. עכשיו היא עושה וידאו. בואי אלבי, בואי. לא רחוק. לא. מה הגעתי? איתו, לא רחוק. לה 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 אבל את יודעת לשחות? לא, לא. תזהרי. מה שמה? בוא לפה, אנחנו חיים שמה עמוק. אחרי מלאך בפרוש, בוא לפה. תזהרי מותק שלי. אנחנו לא יודעים לשחות. אנחנו לא יודעים, ככה אנחנו אצלנו מטרטרים. לא כדאי. אנחנו אצלנו משוגעים. انت بروح إلا لا لا أنا شوقاعي אלבי, את רוצה ללכת שמה? בואי, תקחי את זה. לא, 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 אני מפחד. לא. לא ככה, קדימה, קדימה. ככה. דילך, מאמי, תעשה דבר. תגדביו. לא, לא, לא. מפחדת זה לא. כן. לא. גם את. וואו, וואו, מה זה? זה טוב לצ'יצי. בואי לפה. אני פה, זהו. זהו, אני שם. ביי. ביי. ליי, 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 ליי. ליי, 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 ליי. ליי, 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 ליי. ליי, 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 ליי. זהו, על הפנים. בואי אלבי, בואי. זה עכשיו וידאו, נכון? כן. בואי, בואי. עוגה, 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 במגן העוגה, מסתובב כל היום, עד אשר נמצא מקום. לשבת מקום. לשבת מקום. איך? לא שבת, דליה. לקום. אני. לא. יאללה, היי. שלוש. לשבת, לקום. לשבת ולקום. זה לקח אחורה. לא כזה ולא אחורה. למה טוב? לא. מה, תשתי קצת מים. אם את לא מפחדת. לא, לא, לא. תפני ככה. רק בעד מקצוע יודעים, אנחנו לא יודעים.
הדס, הצילו! הדס, הצילו! אל תביא לי אותה. ליאב, כאן פתח. ליאב, הצילו, ליאב! יודעת עכשיו איך כואב הגב שאתה עושה התעמלות? אתמול, וואי, איזה כאבים. למה? אתמול היא כואב? בום, גב? בטח, בגלל עושים התעמלות. איפה בגדים ים של יאללה, בומבון! עוד, הצילו את הבעה הזאת. נעמי טבעה, נעמי. קראתי לך למה לא טבעת אותי. בומבון, יאללה. זהו מה ישנת? בואי. מה קורה ככה, ראש? לא לפחד, מה יש לך? איפה? ניילון, אני תשב. כן. וואו, תראי איזה יפה. של בנים. זה הניילון, תראו את הניילון, ממי. לא. פרק הניילון. לא, מאמי, זה תחתונים שלו. קראת למים? אמא שלה הביאה אלה איזה מכנסיים מיוחד. שתכניס את הבואי תצלמי אותו קצת במצלמה. צהובה והוראות. איפה היא ילילה? הנה הילילה. בואי, איילה. מה אתם עושים משני השם הזה? למה? צריך קצת. לבוא להיכנס איתה? כן. לא, איפה מה שעשה לנו... לא טוב, זה רק הטוב. למה? יש זה. אור? כן. בשביל התמונה. בוא. הוא זרק אותו שם. חבל. יש גיטר? יש הכל טוב, אין דבר. שלום. בומבון! צריך לצחק. בואי פה. אין, בלישון פה. לא, אל תחכה. תחזור פה את הרכב. תחזיק את זה. בומבון! בומבון! לה. היי. תיפול לי. מה? היי. הנה, עכשיו יגלה את המים. יופי. אונייה עם כנף כשל יונה. אונייה. בומבון. היי, מים. נדנד, פעם עולה ופעם יורד. נדנד, פעם עולה ופעם יורד. איפה אלבי? ביי. ביי לאלבי. שלום, ביי.
bye-bye. Ayan, lala. Ayan nila. Bye-bye, ayan nila. Ayan nila. Ay. Ban. Ban. Ini di. O di enak miskafan kanin. Si Shemesh. لا سلامتا سلامتا ده توالي دجا Pon.